בוקר טוב, שבוע טוב, בראש השנה, בתפילת מוסף, בחלק העיקרי של התפילה, המבנה הוא בחלוקה לשלושה חלקים. החלק הראשון מלכויות, השני זיכרונות, והשלישי שופרות. במלכויות אנחנו אומרים 10 פסוקים על מלכותו של הקדוש ברוך הוא, בזיכרונות על זה שהוא זוכר הכל ואין דבר נשכח מלפניו, ובשופרות 10 פסוקים על שופרות, 3 פסוקים מהתורה, 3 פסוקים מהכתובים, 3 פסוקים מהנביאים, ופסוק אחרון לפיניש שוב מהתורה בכל אחד מהסטים. בסט האחרון של שופרות, באופן מוזר, הפסוק האחרון לא מכיל את המילה שופר. אולי פשוט אין מספיק כאלה בתורה. אולי יש רק 3 פעמים, לא בדקתי את זה אף פעם, אבל בכל אופן מה שמובא שם זה הפסוק מתוך פרשתנו, פרשת בעלותך, פרשת התקיפה באיראן, שכשאנחנו יוצאים למלחמה, אנחנו תוקעים בחצוצרות, חצוצרות כתוב שם, ועל ידי זה אנחנו נזכרים ונושעים. אז אמנם מוזכרת שם תקיעה, אבל שופר לא מוזכר שם, אז כאילו זה נראה די מרושל להוסיף את הפסוק הזה בסוף. וכמובן שלא. זה מכוון ומדויק. כי באמת בראש השנה אנחנו במלחמה. אנחנו יוצאים להילחם בכוח הרע שנמצא בתוכנו, שזה כל הקטע שלנו, להתמודד איתו, המכונה לעתים יצר הרע, או אגו, או מה שלא יהיה. וזה התזכורת שזו מלחמה, ולכן השופר שם מתחלף בחצוצרה מפסוקים שלקוחים בעצם פסוקים של מלחמה. אבל צריך גם לזכור שזה דו-סטרי, כי גם במלחמה החיצונית, ששם אנחנו תוקעים בחצוצרות, צריך לזכור שזה בעצם שופר. צריך לזכור בעצם שהמלחמה היא תמיד מלחמה פנימית, וכל מה שבחוץ הוא רק השתקפות של הבפנים. ועיקר העבודה צריכה להיות מרוכזת בתיקון בפנים, התיקון הפנימי שלנו. אגב, זה מתקשר לעוד עניין בפרשת בעלותך שאני מאוד אוהב, כי היא כל כך מבנית, וכל פעם אני מגלה בדברים חדשים בקטע הזה, שהרי היא מתחילה במנורה, ושמה אל מול פני המנורה יאירו 7 הנרות, וחכמינו פרשו ש6 השלהבות מצד ימין פונות לנר המרכזי, ו6 השלהבות מצד שמאל פונות למרכזי גם כן, אל מול פני המנורה, שזה הנר האמצעי. ועוד פעם איזושהי תמונה של התכנסות, של הסתכלות פנימה, של הסתכלות למרכז, לסנטר, ושם באמת לחפש את המזור לכל הדברים. אז בראש השנה אנחנו נזכרים בזה שזה מדובר פה על מלחמה, ובמלחמה אנחנו נזכרים שבעצם המלחמה הפנימית היא המלחמה האמיתית, והיא זו שהניצחון בה יפתור גם את כל ההשתקפויות החיצוניות שאנחנו רואים שלה. שבוע טוב, בשורות טובות, וניצחון לחיילינו.